רוב האנשים בחיים שלהם פועלים מתוך מנטליות של סטרס. אנחנו נדבר על התחתית ועל הפסגה. אני אגיד לכם משהו, 95% מהאנשים בעולם מעולם לא הגשימו את היעדים שלהם, מעולם לא יחיו חיים שהם אוהבים לחיות, ותמיד התפשרו על משהו, על זוגיות שלהם, על הכסף שלהם, על איך שהם נראים, על הקריירה שלהם, על המשפחה שלהם. ואם אתם לא דומיננטים, אני מתעלם ממכם. אם הסרטון שלך משעמם אותי, אני מתעלם ממך. אם אתה ניגש אליי ואתה נראה לי כמו עוד אחד, אתה משעמם אותי, אני מדבר איתך. כדי להשתתף בסדנה הבאה של חיים כהן, לחץ על הלינק ליד הסרטון ושריין לעצמך מקום עכשיו.